יצאנו לרקוד לי באוזן את לוחשת זאת שמחר בכלל לא בא לך מה קורה, קרין? את חושבת על הסבה מקצועית? מה את עושה פה, לילי? באת לבקש ממך משהו. לא באת לקשקש על הפירות? אין לי זמן לשטויות. אני רוצה שתדאגי שרני ישתחרר עוד היום. טוב, אנחנו לא נכנס עכשיו לדיון על החוצפה שלך בכלל לבקש דבר כזה, אבל את יודעת טוב מאוד שיש נהלים ורני הודה. אני בדקתי את זה עם העורך דין שלי. אם רם מבטל את התלונה, ואת בתור המפקדת הישירה שלו מבטלת אותה, אז הוא יוצא. לא, את משהו, את פשוט ממש דובי וייסגלס. זה לא יקרה, לילי.